היי, מה הולך? עברו איזה כמה ימים טובים, כמה שבועות אפילו אם אני לא טועה. בכלל אני ככה שם לב שבארץ כל ההיקף פעילות ביוטיוב ירד, זאת אומרת גם הערוצים החדשים הקטנים הפסיקו קצת לעלות, גם הגדולים הפסיקו לעלות, כולם הפסיקו לעלות, לא הפסיקו, פשוט מעלים לעתים הרבה יותר רחוקות. אני פעם אחרונה שהעליתי זה היה לפני שבועיים בערך. אני יודע שיש עוד ערוצים ככה שיצא להם לעלות ממש ממש מזמן, ככה שאם אתם התבאסתם עליי או משהו כזה, אז אני מצטער, אבל האמת שקצת ירד לי החשק, לא יודע להסביר את זה. כאילו, אתם בטח אומרים לעצמכם, פאק, מה, יש לו 4,000 אנשים שרשומים לערוץ שלו, איך הוא כל כך מבואס, למה זה, כאילו, אין שום סיבה שבן אדם יפרוש או ירצה לפרוש, אז אני לא רוצה לפרוש, זה דבר ראשון, אבל מה שאני בא להגיד זה, קצת איבדתי את זה, לא יודע, אני לא יודע לשים את האצבע, להגיד, אוקיי, זאת הבעיה, זו הסיבה, ככה אני מתקן את זה, אני לא יודע להגיד את זה. גם לא יצא לי לשחק יותר מדי במחשב בתקופה האחרונה, כאילו הבטלפילד היה נטוש, יצא לי היום לשחק בקטנה ממש, ממש בקטנה. כמו שאתם יודעים, גם התחלתי להתעסק באיירסופט וכל מיני דברים כאלה, שזה ממש כיף, כאילו זה משהו שכן יש לי לגביו את ההתלהבות הזאת, את הרצון הזה להגיע לאימונים, לשחק וליהנות. אני יודע שגם אתם, הרבה מכם רוצים לראות את זה ככה, לקבל תוכן של זה בערוץ, ובאמת ברגע שזה יתאפשר אני אעשה את זה, אני פשוט מחכה לאיזשהו מין תוסף כזה לגופרו שלי שבעזרתו אני אוכל לחבר אותה לקסדה ולשחק איתה, כמו גם עוד בחור, קוראים לו אריאל, הוא קנה גם כן, יש לו גופרו ואנחנו יכולים לצלם, לשחק ביחד ותוכלו לראות מה שאנחנו עושים משני זוויות שונות בעצם, ככה שכן, יש למה לצפות בסך הכל. אני יודע שבשבת הקרובה אני הולך להגיע לאימון פתוח בקיסריה, מי שמכם מתעסק באיירסופט או מכיר מה שיש בקיסריה, את ההתנהלות שם, אז אתם יכולים להגיע לשם גם, לפגוש אותי, אני לא בא שם מכנסיים צבאיות, אז בעצם אתם רואים את התמונות שלי, הייתי ב... יש תמונות שלי ככה בפייסבוק, איך נראה עם הציוד וזה, ככה שמי שירצה לפגוש אותי, יוכל לפגוש אותי שם. מה עוד? חוץ מזה, אין יותר מדי להגיד, כאילו, אני די, אתם בטח שומעים את זה גם בקול שלי, אני לא יותר מדי מתלהב, לא יותר מדי ככה עם אנרגיות, כי תכלס אין לי אנרגיות, אני שחוט לגמרי, כאילו, עד הטיפה האחרונה, והרבה אנשים גם פונים אליי, אומרים לי, תשמע, דוד, למה אתה לא מעלה, למה אתה לא פה? אז באמת, אני מבואס כאילו כמוכם, לא יודע, פשוט לא בא לי לשחק בבטלפילד. לא בא לי בטלפילד, לא בא לי שום משחק אחר. יש ככה כמה משחקי אינדי ששיחקתי בהם, גם מהם ירד לי קצת. אני לא יודע אפילו מה להגיד לכם, כאילו, אני רוצה לשים לזה את האצבע ולחזור בכל הכוח, ושיהיה לי את ההתלהבות הזאת כמו שהייתה לי לפני זמן לא רב בכלל, אבל לצערי פשוט היא לא קיימת, ככה שאני חושב שעדיף שאני אביא לכם פשוט סרטונים אולי לעתים קצת יותר רחוקות, אבל סרטונים שאני באמת מאמין בהם, באמת מרגיש שוואלה, אני עושה משהו שאני נהנה לעשות, ואתם תרגישו את זה, כי אתם רואים, בתקופה האחרונה גם עלו סרטונים, שלא אהבתם, שכאילו אנשים לא נהנו מהם, ווואלה, זה לא משהו שאני רוצה לעשות, אני לא רוצה להגיע למצב הזה, שאני מעלה תוכן, שאנשים אומרים, פאק, כאילו אני יכול לראות עוד 800 ערוצים, אותו תוכן, ככה ש... אני לא יודע באמת מה אני יכול לעשות, אם יש לכם רעיונות, אתם מוזמנים להגיד לי פה בתגובות, אתם מוזמנים לתת לי עצות, מה שכן, יעלה פה תוכן של איירסופט בקרוב מאוד, זה משהו שאני כן מחכה שיקרה, וזהו, פחות או יותר. אני חושב שלערוץ השני גם אולי יעלה קצת תוכן נוסף של משחקי אינדי, קיבלתי הרבה תרומות של משחקי אינדי לסטים, ככה שאני די התחייבתי ככה להעלות אותם, אז אני אעלה אותם, אני גם מנסה אותם, כרגע אני מנסה את המשחק ליטל אינפרנו, מי שמכיר. האמת שעוד לא הבנתי את הפואנטה של המשחק, ותעשו לי טובה, גם אל תרסו לי אותה בתגובות, אבל אני מחכה לסיים את המשחק ואני אוכל לכתוב עליו, לעשות עליו סרטון בערוץ השני ב-DVD GameSpot שתוכלו לראות ולהתרשם מהמשחק הזה. לעתיד, מה אני מתכנן לעתיד? ככה, יש את Battlefield 4 כמובן שאני הולך לקנות. דרך אגב, אני יודע שיש איזושהי שיטה לקנות בפרוקסי, משהו כזה. אם אתם מכירים את השיטה הזאת, אתם מוזמנים לפנות אליי בפרטי, ביוטיוב או במייל, שימצא בתור הסרטון. כמובן להגיד לי איך אני עושה את הדבר הזה, לקנות את זה ביותר זול, כי ברור, כולנו רוצים לחסוך כסף בסופו של דבר, ואם אני יכול, אז למה לא? דבר נוסף שהולך לעלות בערוץ, כמובן אני מחכה שיצא Daisy Standalone, שזה משחק זומבי, ככה ש... כן, זה משהו שאני כן מתכוון לשחק בו, כן מתכוון ככה לנסות אותו. אני לא יודע כמה אני אוהב אותו, אם אני לא אוהב אותו כמובן הוא לא יעלה יותר מדי, אבל
אני רוצה להפוך את הערוץ שלי לערוץ שהוא סוג של מודל כמו של פרנקי און PC in 1080p, מי שמכיר, זה ערוץ ממש טוב, כאילו אני רואה כמעט כל סרטון שהוא מוציא, הבן אדם אומן ביוטיוב, הוא פשוט אומן, הוא בריטי, הוא עושה סרטונים פשוט מטורפים, גם של דייזי, גם של באטלפילד 3 מדי פעם, את הבאטלפילד 3 אני פחות רואה, אבל הדייזי שלו פשוט מדהים, כאילו אני נהנה מכל סרטון, זה כמו לראות פשוט פרק של סדרה שאני אוהב בטלוויזיה, שזה אחלה, שאגב אין לי טלוויזיה, אתם כבר יודעים את זה. אז כן, ככה זה הסרטון שככה פחות אולי רשמתי לעצמי נקודות מה להגיד, ויותר דיברתי אליכם כאילו על הרגשות שלי, מה שאני מרגיש, אני מקווה שחלקכם, פחות רובכם, או אפילו גם מעט מכם, אלו שחשוב שאני, בעצם שחשוב לי שהם יבינו, למה אני מתכוון, יבינו. ככה ש... כן. אם אתם אלה שמבינים אותי, אני שמח. אם לא, אז בסה, כי אני יודע שגם יש מלא הייטרים בתקופה האחרונה, אתם יודעים, כל ה... ויכוחים שהיו בין הערוצים וכל הבולשיט הזה וכל מיני אנשים שנדחפים מהצד ומנסים ככה לצבור, לקפוץ על הגל, כי יש מין גל כזה ביוטיוב אנטי אני, אז אין לי בעיה, תהיו אנטי אני, לא אכפת לי. מי שבא לפה ככה לזרוק איזה כללה או משהו כזה, בבקשה תהיו תרגישו חופשיים, פשוט הכללה שלכם תימחק והערוץ יחסם בסוף זה מיותר. אז כן, זה היה סרטון כך קצר, יותר ככה מה שאני מרגיש, כמו שאתם רואים, בלי יותר מדי אנרגיות, אני גם די עייף, אני עובד הרבה, יש לי הרבה עבודה, אבל אני מקווה ככה שבאמת כל האיירסופט וכל הדברים האלה יחזירו לי את הדרייב הזה ואני אחזור להיות כמו שאתם אוהבים וכמו שאנחנו מכירים. אז כן, שיהיה לכם המשך יום טוב, ואני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. אם כן, אתם יודעים את הנועל, אתם יודעים מה לעשות, אם לא, פשוט תגידו לי מה לא אהבתם. זאת אומרת, מה זה לא אהבתם? מה יש לאהוב בסרטון הזה תכלס? אני לא מבין, כי זה בסך הכל אני מדבר איתכם, אבל בכל זאת אם אהבתם, אתם יודעים מה לעשות. שיהיה לנו המשך שבוע טוב, כמה שאפשר כמובן, שיהיה לנו שבוע קליל. אתם כמובן בחופש, אבל אני לא, בכל זאת. יאללה, נתראה פעם הבאה.